שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של העימות בערוץ 20. אנחנו נמצאים ברחבת בית המשפט העליון, נמצא מסבולנו ממש בית המשפט העליון עצמו, ומימיננו משרד החוץ. איזה כיף שאתם מצטרפים אלינו. ואנחנו נתעסק היום ממש בנושאים שאני חושב שיעניינו כל אחד ואחד מכם, גם איכוני השב"כ וגם פתיחת הרכבת, וגם אפילו סגירת גלי צה"ל. אז אנחנו מזמינים אתכם כבר עכשיו להתכונן ולהיכנס ממש גם לאתר וגם לאפליקציה, תכתבו לנו, תדברו איתנו, תגידו לנו באיזה סוגיות אתם חושבים ומה בדיוק אתם חושבים על הדברים האלה. אז אנחנו נתעסק עכשיו, תכף בסוגיה הראשונה שמתעסקת באיכוני השב"כ, אבל שנייה לפני שאנחנו ממש מתחילים, בואו נכיר את המרואיינים שלנו להיום. נמצאים איתנו אריאל וקרלוס, אלן חברים, בואו נכיר אתכם טיפה. אריאל, מה שלומך? מאיפה אתה מגיע? אני מגיע מרעננה. אני סטודנט, כרגע בשלבי סיום, לקראת סרט גמר, וזהו. נהדר, בוא תספר טיפה מה אתה עושה שם בלימודים שלך. אתה מתעסק טיפה בפעילות ציבורית, יש שם דברים מעניינים שם במכללת ספיר. אני אנסה לפעול איפה שאפשר, מנסה לגעת איפה שאפשר, ולשים גבולות שצריך. נהדר, אריאל, תודה לך. קרלוס, בוא תסיק את עצמך גם לצופים, איפה אתה מגיע. מה, קצת תחביבים אולי? מאיפה אתה בא אלינו? אני בגבעתיים, לומד בבר אילן, לומד שנה ג', מסיים עכשיו מזרח אסיה. פעיל שם בכמה תאים, ומייסד של ארגון יהודה. זהו, פעיל במה שאני יכול. הבנתי. אתה משתדל, גם לימודים, גם פעילות, כל הכבוד. כמו שצריך. יש לנו פה חבר'ה רציניים לגמרי. אז חברים, הסוגיה שנתעסק בה כעת היא בעצם סוגיה של איכוני השב"כ. יש באמת, זה כבר סוגיה שחוצה קהלים ואגפים פוליטיים, האם באמת לאפשר לשב"כ להכן את המיקומים שלנו כאזרחים, על מנת באמת להבין איפה יש מוקדי התפרצות של הקורונה, או אולי מדובר בפגיעה חמורה בחופש הפרט, ואסור לנו להסכים לדבר הזה. אז באמת הבאתי אתכם כדי שאולי תוכלו לעזור לנו טיפה להבין האם הדבר הזה באמת נחוץ או לא. ורק נזכיר טיפה את כללי המשחק. קודם כל, לכל אחד מכם יש 90 שניות להציג את דעתו, להגיד מה עמדתו בנוגע לסוגיה הזו, ולאחר מכן אנחנו נמשיך ונשאל אתכם טיפה שאלות. אריאל, בוא נתחיל איתך. 90 שניות ראשונות, אתה יודע להציג את העמדה שלך אל הקהל בבית, בבקשה. אז איכון שב"כ זה משהו שמאוד הכרחי, משהו שמאוד נחוץ לחברה שלנו. כיום חופש המידע הוא די גבולי, משהו שלא באמת נעשה בפועל יותר מדי, כי היום בפלאפון שאנחנו רואים איזה משפט כלשהו, אז ישר יודעים מה אנחנו חושבים, מה אנחנו רואים, לאן הלכנו. כולם מקבלים באפליקציות שלהם כל מיני מידע כזה, שפתאום רואים, מדברים איתך על איזה משהו, ואז אתה רואה מלא פרסומות של זה, ואתה מקבל הודעות איפה היית, איפה הלכת, והשבק יש לו את המידע הזה. גם למשטרה יש כל מיני מאגרי מידע ודברים כאלה, שהם יודעים לאתר ברגע שהם רוצים לאתר אותו. ובעצם אם נכנסים לזה לעומק, זה לא משהו שהוא יותר מדי חריג. והדבר הזה הוא משהו שנורא הכרחי, כי זו מחלה שמתפרצת בעוצמות מאוד אדירות. כפי שאתם רואים, התחלואה כל הזמן עולה ועולה ועולה ועולה, וזו מחלה שצריך לעצור אותה וחייבים לעצור אותה. הממשלה לא סתם שמה את זה כמשהו שחייבים אותו, כי זה בעצם משהו שיכול לעצור את זה. זה משהו שיכול לעצור התפרצות מאוד גדולה. תחשבו שמישהו אחד, נניח יהיה סטודנט שלמד באוניברסיטה, יעשה מבחן באותו יום, יפגוש איזה 300 איש מסביבו, יעלה על תחבורה ציבורית, רכבת, אוטובוס, זה עוד אנשים, אחרי זה הוא יגיע לחתונה בערב, זה יכול להגיע לאלף איש, ואם מונעים את הדבר הזה, זה יכול למנוע עוד גל, משהו מטורף. אז זה משהו שבאמת חייבים לשים אותו. תודה לך, אריאל. באמת פתיחה, באמת מעוררת מחשבה. קרלוס, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות אל הקהל, לנסות להסביר קודם כל מה העמדה שלך, למה, כמה, בבקשה. אני לא מזלזל במגפה, צריך לטפל בה, אבל צריך גם איזון בין הטיפול במגפה, שכולנו רוצים למצוא איזשהו פתרון, לזכויות שלנו ולחירות שלנו בדמוקרטיה. זה מאוד מאוד מסוכן להכשיר גוף כמו השב"כ, להתעסק בנושאים כאלה. עד היום שב"כ מתעסק רק באיכונים ובחקירות כאלה, רק למטרות נגד טרור. עכשיו אתה מכניס גוף מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד מסוכן, ואתה מכשיר אותו להפעיל את החקירות האלה ואת האיכונים האלה על אזרחים. זה דלת שאנחנו לא רוצים לפרוץ, זה משהו מאוד מאוד מסוכן. עכשיו אנשים אומרים, זה חייבים לעשות את זה. אז קודם כל גם ביבי בעצמו אמר שזה מאוד בעייתי,
הם מייצרים עוד פתרונות ומחכים לפתרונות עד שיהיו עוד פתרונות, אז הוא רוצה להכניס את איכוני השבק. ראש השבק, נדב ארגמן בעצמו, אומר שהוא לא רוצה לערב את השבק, כי הוא מבין את ההפרה של זכויות וחירות הפרט. גם במצב חירום אנחנו צריכים לשמור על הזכויות ועל החירות שלנו. הבנתי אותך, תודה רבה קרלוס. אז באמת חברים, כל אחד מכם טיפה פתח, אמר מה השקפת עולמו בנושא הזה. אני רוצה טיפה לשאול אתכם שאלות, אני רוצה להתחיל איתך אפילו אריאל. שמענו עכשיו את קרלוס, הוא מדבר באמת על סכנה לחירות הפרט, מדובר בעצם על משהו שאמור לעקוב אחרי כל אחד ואחד מאיתנו. ידעו איפה אנחנו נמצאים, והיום אנחנו סומכים על ממשלה מסוימת, מחר זאת תהיה ממשלה אחרת, ואולי מדובר בעצם על כוח או הסמכויות שהן פשוט בלתי מידתיות. זה לא מפחיד אותך הדבר הזה? לא, לדעתי זה משהו שהוא כבר מתרחש היום. היום, אם מישהו רוצה להשיג מידע כלשהו, שזה משטרה או צבא או שבק, הם יודעים איך להשיג את המידע הזה. אנחנו אזרחים, אנחנו לא יודעים מה קורה מאחורי הקלעים, לא אומרים לנו את הדברים האלה. אבל אם יש את האמצעים האלה, הם בטח כבר ניסו אותם כמה פעמים, זה לא פעם ראשונה. ואם זה משהו שהכרחי לביטחון שלנו ולבריאות שלנו, אז צריך לעשות את זה. הבנתי אותך אריאל, תודה לך. אז קרלוס, אני באמת רוצה עכשיו לשאול אותך, מדבר פה אריאל, הוא אומר, תקשיב, הדבר הזה גם ככה קורה, זאת אומרת, גם ככה עוקבים אחרינו בגוגל וביוטיוב, אני כבר לא יודע, יש המון המון אתרים היום שעוקבים אחרינו גם ככה. אז דווקא על השבק, הכוח שלנו, שאנחנו בעצם אחראים עליו ומטובי בנינו נמצאים שם, דווקא מזה אתה פוחד? אז יפה, אני מסכים עם אריאל שאנחנו כבר, השבק בגופים אחרים יודעים הרבה מידע עלינו. זה לא אומר שזה לא מפחיד, זה הדברים שאנחנו יודעים. בטוח יש דברים מאחורי הקלעים שאנחנו לא יודעים וזה עוד יותר מפחיד. עכשיו, חברות פרטיות שיש להם את המידע שלך, אתה מסכים, זה בהסכמה, זה חברות אזרחיות. אתה לא לוקח גוף עם כל כך הרבה כוח ומפעיל אותו על אזרחים. כמו שאמרתי, זה הפעם הראשונה שזה קורה וזה מאוד מאוד מסוכן. עכשיו, אנחנו כרגע במדינה דמוקרטית ואנחנו צריכים להיות שמחים שאנחנו בכלל דנים על הנושא הזה, אבל אנחנו צריכים לשמור על הזכויות האלה גם לעתיד. אתה לא פורץ את הדלת כי מחר יהיה ממשלה אחרת, מחר תהיה ממשלה שקובעת שהפגנות ברחוב זה מצב חירום, והיא מוסמכת להפעיל את השבק על אזרחים משני הצדדים הפוליטיים. זה מצב מאוד מאוד מסוכן. אבל אתה לא חושב שאולי בכל זאת מדובר על מצב חירום שמאפשר, אתה יודע, אולי באופן נקודתי בכל זאת, אתה יודע, לעשות רק את זה עכשיו, את האיכונים האלה רק עכשיו, ואחר כך אנחנו נסיים עם זה. תשמע, אני מסכים שזה מצב חירום, ואני מסכים שכולנו רוצים איזה פתרון קסם, כי כולנו דואגים על הקורונה. השאלה זה לא המצב חירום עכשיו, זה המצב שבמצב חירום, ויהיו עוד מצבי חירום בעתיד, כנראה, הם משתמשים בשבק נגד אזרחים. וזה, אתה לא רוצה להיכנס לשם, זה צריך לרד מהשולחן. הבנתי. יש לך אולי איזו שאלה או משהו שאתה היית רוצה להפנות לאריאל אחרי ששמעת מה שהוא אמר? השאלה שלי זה איך אתה כל כך סומך שהם השתמשו בנתונים שלך, במידע שלך, למטרות טובות? אתה יודע מה, אני חושב שזה בדיוק, סליחה שאני קוטע אתכם, זמן מצוין, אני רוצה להשאיר אתכם עם השאלה הזו. אני רוצה לשמוע טיפה מה יש לכל אחד מכם להגיד, ניתן לכם כמה דקות ונחזור אליכם. קדימה חברים. תראה, הם השתמשו במידע הזה עכשיו בשביל למגר את המחלה הזאת. המחלה הזאת היא מחלה שמתפרצת נורא מהר, במהירות, בכל העולם, וזה משהו שיכול להרוס מדינה שלמה. המצב הכלכלי שלנו כבר, אתה יודע, על הקצה. וגל שני עכשיו זה סיפור, ואם יהיה גל שלישי זה יכול להקריס מדינה שלמה מכל הבחינות. אז זה משהו שחייבים לעשות אותו, והשבק לדעתי, הם יודעים להציב את הגבולות, אבל אם יש דיון על גבולות, זה לא אמור להיות בפעם הזאת, אלא אחרי המחלה לדון בזה עוד פעם, שנהיה יותר רגועים, יותר בטוחים, ועל קו המשווה. אחרי המגפה והמצב החירום הזה, אתה כבר פרצת את הדלת. אז ככל שאתה יכול, אתה צריך להשאיר את השבק מחוץ לזה, ולא לתת לו להיכנס לעוד ועוד פרטיות ולעוד מידע עליך. כי עוד פעם, יכולים להשתמש, ממשלה אחרת וגופים אחרים יכולים להשתמש במידע הזה נגדך אחר כך. אז אני לא מזלזל במגפה וצריך לטפל בה, ואנחנו רואים את זה בכל העולם, אבל אתה לא יכול להסמיך גוף כל כך מסוכן כמו השבק, שהוא במטרות
נגד טרור, אתה לא יכול להסמיך אותו לפעול נגד אזרחים. זה מצב מאוד מאוד מסוכן. עכשיו, אנחנו רוצים פתרון, אבל יש עוד מלא פתרונות. אפשר לשים כנסות כבדות, אפשר למנוע מהתקהלות מורחבת, אפשר אותו פתרון, אבל בצורה אזרחית, אפליקציה שאתה בהסכמה מוריד, ואז אתה נותן לאפליקציה או לממשלה או משרד הבריאות, כמו שיש את האפליקציה המגן שכבר קיימת, אתה נותן בהסכמה את המידע, כי אתה רוצה לשמור עליך ועל אחרים. אבל שזה לא בהסכמה ושזה גוף כמו השבק, זה מאוד מאוד מסוכן. אם אנחנו כבר דנים על זה, אנחנו צריכים לדחוף את זה לכיוון של חירות הפרט וזכויות הפרט, ולא להגיד, עכשיו זה רק למצב חירום, ובוא נהיה אחר כך מה יהיה. כי אחר כך מה יהיה, זה יהיה עוד יותר מסוכן, יהיה מאוד מאוד, מאוד קשה להחזיר את הגלגל אחורה. הבנתי אתכם. תודה לכם חברים, אני חושב שזה באמת היה דיון מאוד מאוד מעניין, אני בטוח שגם בבית יש הרבה מה לומר על הדבר הזה, ואני מזכיר לכם כבר עכשיו, חברים, אנחנו רוצים שתצביעו, תיכנסו לאתר, תיכנסו לאפליקציה, תגידו מה אתם חושבים, אנחנו רוצים לדעת בסוף מה דעתכם בנושא. ואני באמת רוצה לחזור אליכם חברים עם כמה שאלות לקראת סיום. קודם כל אריאל, אני רוצה לשאול, קרלוס אולי הצליח טיפה לשכנע אותך, קצת הצליח אולי לחדור עם הדברים שלו, אתה חושב אולי פעמיים לפני שאתה תומך באיכוני השב"כ? חלק מהדברים שהוא אומר אכן נכונים, אני לא אגיד שאין לי מניעה כלפי מה שהוא אמר, אבל צריך לזכור את התקופה שאנחנו נמצאים בה ואת המצב שאנחנו נמצאים בה ולקראת לאן אנחנו הולכים. אם יהיה גל שני עצום וגל שלישי עצום, זה יכול להקריס מדינה שלמה. אז אני חושב שאם אפשר להשתמש באיזה משהו שיעזור לנו, חייבים להשתמש בו. אם לא, המדינה תקרוס. וצריך לעשות כל דבר בשביל שהמדינה שלנו לא תקרוס. הבנתי אותך, תודה. וקרלוס, אולי גם אתה, אולי בכל זאת אריאל הצליח טיפה לשכנע אותך, אתה לא חושב שבעצם מדובר יש על מצב מספיק חמור בשביל, אתה יודע, בשביל לעשות את המהלך הזה? יש את הנקודה שם, ואני באמת רוצה שנטפל במצב ושכולנו נהיה בסדר, אבל לא על חשבון חירות הפרט, ולא הייתי מכניס את השב"כ בשום צורה. הייתי רוצה לשאול אותך, אולי בכל זאת היה איזשהו תרחיש שכן היית מוכן שיהיו איכונים של השבק בעקבותיו, אתה יודע, בכל זאת, אולי לא קורונה, אולי מצב ביטחוני אחר, הרי בכל זאת יש פה תקנות חירום שאנחנו, אתה יודע, אנחנו מדינה שיודעת אירועים ביטחוניים. אז יש את זה גם בחוק השבק, ואנחנו משתמשים בשבק נגד טרור. נהיה לי זה משהו שכולנו מסכימים. אני לא חושב שזה, לדעתי, אפשר להגביל את זה למצב קורונה. ולהפעיל את זה להפעיל את זה על אזרחים. אז כן, להשאיר את זה כמו שזה כיום, נגד בחקירות, נגד טרור. הבנתי אותך. בסדר גמור. טוב, אריאל, שמעת מה קרלוס אמר? אתה עדיין בעמדה שלך, אתה עדיין חושב שאנחנו חייבים לעשות את זה בכל מחיר. גם עכשיו, בוא אני אשאל אותך שאלה כזו. אם מחר, מוחרתיים, עוד שבוע, אני לא יודע כמה זמן, מספר הדבקות יורד. מה מבחינתך הגבול שאתה אומר? חבר'ה, לא מדובר באמת בסכנה, בואו נוריד את האיכונים של השב"כ. זאת אומרת, יש איזשהו סף שאתה אומר, כשזה מגיע לרמה הזו, כבר לא צריך איכונים, איפה עובר הגבול? לדעתי שזה מגיע למספר של 50 ומטה נדבקים, צריך להוריד טיפה הילוך, אבל עדיין להישאר על הדוושה, אבל להוריד טיפה הילוך, וככל שזה ירד יותר, פחות מ-50, אז בעצם פחות לטפל בזה, פחות להיכנס בזה, ואני כן בעד שאת האמצעים האחרים כן יתגברו, שלא יצטרכו להסתמך על זה, נניח יותר בדיקות, שהזמנים יתקצרו, יותר רופאים להכניס, יותר אנשים, בשביל שהמצב מאוד ישתפר, מבלי להכניס את האיכוני שב"כ, אבל זה משהו שחייבים לעשות בבית הזאת. הבנתי אותך אריאל, תודה לך, ואנחנו נכנסים ממש למקטע האחרון של האימות הזה, 30 שניות אחרונות לכל אחד מכם באמת להעביר את עמדתו בצורה הכי חדה וברורה לצופים, ובזמן הזה כמובן אתם אמורים להיכנס לאתר ולאפליקציה, ואנחנו מצפים מכם לשמוע מה דעתכם בנושא, אל תשאירו אותנו במתח. בואו נתחיל איתך עכשיו קרלוס. תגיד לנו עכשיו עוד הפעם לצופים, 30 שניות, אתה יודע, אחרונות, מסר חד קולע לצופים, תנסה לשכנע אותם פעם אחת אחרונה. טוב, קודם כל, במצב חירום כולנו באיזשהו פחד, אנחנו מחפשים פתרונות, אנחנו רוצים פתרון קסם, לסיים את המצב הזה שקשה לכולנו. מה שאני אומר לאזרחים זה לבדוק באמת מה הזכויות שלהם, ולהיות תמיד עם חשדנות לממשלה ולמדינה. למדינה יש הרבה כוח, ואנחנו כאזרחים וכבני אדם, אנחנו צריכים לשמור תמיד על החירות שלנו, גם במצבי חירום, ותמיד להתייחס בחשדנות לממשלה. תודה לך קרלוס, תודה באמת עד עכשיו על הטיעונים האלה. אריאל, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות, אתה יודע, לקהל, מסר חד, ברור ואחרון, בבקשה. אחרי כל הקורונה, אנחנו בעצם
אם יקרה פה מצב שבו יהיה הרבה נדבקים, נאשים את הממשלה. ואם יקרה מצב שבו לא יהיו כמה נדבקים, נגיד שהממשלה הייתה עשה עבודה טובה. אז אנחנו בעצם צריכים לסמוך על הממשלה וללכת לפי מה שהם בוחרים לעשות. כי זה החיות שלה, והיא בוחרת מה לעשות. ואם יקונה שבק, זה מה שהיא בוחרת לעשות, אז אנחנו צריכים לתת להם את היד ואת הכוח לעשות את זה, בשביל שאחר כך לא נבוא בטענות, כי הם לוקחים את החיות על המקרה הזה, הם לוקחים החיות על כל הקורונה, כל הנושא הזה, ואנחנו צריכים לפתוח בהם ולהאמין בהם. ואם הם יעשו את העבודה שלהם כמו צריך, הכל יהיה בסדר והקורונה לאט לאט ירד, ולא יהיה פה חולים, מתים ודברים שאנחנו לא רוצים לראות. נהדר אריאל, תודה רבה. תודה לשניכם, גם לך קרלוס וגם לך אריאל שהייתם איתנו. זהו חברים, סיימנו את הסוגיה הראשונה, אנחנו תכף יוצאים להפסקה קצרה ואחריה אנחנו נהיה עם סוגיה באמת ממש מעניינת, פתיחת הרכבת שהייתה בימים האחרונים גם לאור הנושא של הקורונה, אנחנו ביום ממש מתעסק בסוגיה הזו הרבה, ובינתיים אנחנו כמובן אומרים לכם, תמשיכו, דברו איתנו, תכתבו לנו, תגידו לנו מה אתם חושבים, אנחנו באמת רוצים לשמוע, אנחנו לא נוותר לכם, אנחנו רוצים שתמשיכו ותכתבו לנו, אז הפסקה קצרה ואנחנו מיד חוזרים להתראות בינתיים. חזרתם אלינו, תוכנית העימות, ערוץ 20, איזה כיף שחזרתם אלינו. אנחנו נמצאים ברחבת בית המשפט העליון, ממש ליד בית המשפט העליון עצמו וגם משרד החוץ. אנחנו נמצאים בסוגיה השנייה שלנו להיום, ונמצאים איתנו שני אורחים חדשים שתכף נציג אותם, ואנחנו תכף נתעסק גם בסוגיה שגם ממש קשורה לימים האלה, לימי הקורונה. לפני הכל אבל אני רוצה עוד פעם לפנות אליכם בבית. אל תשאירו אותנו במתח, תגידו לנו מה אתם חושבים, תכתבו לנו, דברו איתנו, תגידו לנו מי שכנע אתכם יותר, מה אתם חושבים על הסוגיה. בכל זאת זה הפידבק העיקרי שלנו וחשוב לנו לדעת מה אתם חושבים. אז הסוגיה שאנחנו נדבר עליה היום קשורה לפתיחת הרכבת בימים האחרונים. האם הדבר הזה נכון או לא נכון? אבל בואו נראה קודם כל מי הולך להציג לנו את הסוגיה הזו ומה דעתם בנושא. אז שלום לכם, גם מועד וגם אביב, מה שלומכם? מצוין. אביב, מה שלומך? בוא נכיר אותך קודם. מעולה. בוא תספר טיפה על עצמך, מאיפה אתה מגיע. אהלן, אני אביב, אני גר ממש פה בירושלים. אני לומד פקם באוניברסיטה העברית, סטודנט, וגם יו"ר תנועת הצעירים של הימין החדש. נהדר, נהדר. איך הולך שם באוניברסיטה העברית ואיך בפקם? האמת היא, מאז שאני לא צריך להגיע לאוניברסיטה, החיים הרבה יותר פשוטים. כן, אתה מצליח להתמיד גם וגם. מנסה ללמוד, גם ללמוד, גם פוליטיקה והכל בהתקצויות. זה מאתגר, אבל אנחנו עומדים במשימה. נהדר, נהדר. אוהד, מה שלומך? איפה אתה מגיע? בוא תספר טיפה על עצמך. אני אוהד אייזנברג, שנה שנייה מזרח תיכון. ככה כל יום האקטואליה סביבנו. סיור אתה של אם תרצו באריאל. גר בפתח תקווה, גם כמו אביב, נמצא בבית רוב הזמן, כיף חיים. או, יש לנו שני חבר'ה ממש, ממש רציניים. טוב חברים, אני חושב שאנחנו צריכים להתחיל ממש עכשיו. נזכיר עוד הפעם את כללי הדיון שלנו, יש לכל אחד מכם 90 שניות ראשונות, להציג את עמדתכם לקהל, להסביר מה העמדה שלכם, למה דווקא אתם אלה שצודקים. אני רוצה להתחיל איתך אביב, 90 שניות ראשונות, אתה יודע, לצופים, קודם כל להסביר מה דעתך, האם צריך לפתוח את הרכבת, האם לא צריך. ובאמת לנסות ולפנות אליהם, אז בבקשה. מצוין. אני רוצה לטעון שהסגירה של הרכבת בזמן תקופת השגרה של הקורונה היא חלק מההתנהלות הבעייתית שהממשלה שלנו מנהלת מתחילת המשבר הזה. למעשה מה שאנחנו רואים זה שהממשלה מחליטה באופן כמעט רנדומלי דברים מסוימים לפתוח, דברים מסוימים לסגור, ובודקת איך זה משפיע על התחלואה. בהתחלה כשהיינו בתחילת הקורונה, היה חוסר ודאות, לא ידענו מה לעשות, זה היה הגיוני. ניסינו לברר, אנחנו כבר לא שם, אנחנו מבינים איך המחלה הזאת עובדת, אנחנו מבינים איך להתמודד איתה, והגיע הזמן לדעת איך לנהל את שגרת הקורונה כראוי. וההחלטה הזאת היא שלא לפתוח את הרכבת בזמן שגרת הקורונה, היא מאפיין מאוד בעייתי של הממשלה הזאת, שמשתמשת כל הזמן בשיטת הפטיש במקום שיטת הפינצטה. כלומר, היא כל הזמן נזהרת האם לתת מכות על הציבור, וברגע שהיא רואה עלייה בתחלואה, נותנת מכות, משתקת את המשק, מפריעה לאנשים להתנהל, מפריעה לאנשים להגיע לעבודה, ופוגעת בצורה לא מידתית במשק הישראלי. לעומת זאת, אם היא תעבוד בשיטה נכונה של פינצטה, עם הרבה מאוד בדיקות, עם שליחה של אנשים לבידוד, יהיה אפשר לנהל פה שגרת קורונה הגיונית ובריאה. כמובן שכל מה שאני אומר נכון לתקופת שגרה. יכול להיות שבזמן שאנחנו מדברים ואז עד זמן שבו זה ישודר, תהיה עלייה גבוהה בתחלואה, נצטרך להתאים את ההתנהלות שלנו מול הסגר, ויכול להיות שכן נצטרך לסגור באיזשהו שלב את הרכבת. אבל זה חייב לפעול בהתאם לרמת התחלואה, ובמצב הנוכחי זה לא יכול להישאר סגור. תודה לך אביב, אנחנו תכף נחזור אליך. אוהד, אותו הדבר, 90 שניות אל המצלמה להסביר לצופים מה אתה חושב
ולמה אתה זה שאולי צודק, אתה יודע, לעומת הדברים הבאמת מעניינים שאמר פה אביב. אוקיי, אז ככה, אז קודם כל, אביב דיבר בצורה מאוד נכונה, ואני מאוד מסכים איתו, שצריך להתנהל בצורה שעוד תפגע לנו במשק. עם זה אני מסכים, הבעיה שפתיחת הרכבת כן תפגע במשק. אם אנחנו מדברים על שיטת הפטיש ושיטת הפינצטה, כי אנחנו תוהים האם כביכול לתת מכות למשק הישראלי, סגירת הכל, סגירת הרכבת דווקא תורמת למשק. אם אנחנו פותחים את הרכבת ויש לנו אפילו חולה אחד בתוך הרכבת להדביק את כל הקרון, שבתור להדביק את כל הרכבת, ידביק את התחנה ואת העיר, ופה גם הפסדנו, יכול להיות חיים של אנשים, וגם הפסדנו הרבה מאוד כסף שיכול להיגרם ולהיכנס לכיס הישראלי אם היינו פותחים את הרכבת. בזמן שאנחנו מדברים, ב-90 שניות פלוס בה שאביב דיבר, פלוס ה-90 שניות שאני מדבר, כבר סביר להניח שחלו עוד 2-3 אנשים רק בזמן הזה. אני רוצה לשאול את אביב כאן, האם אתה מוכן לקחת את החיים של סבתא, לקחת את החיים של אמא, ולהגיד וואלה זה שווה לי X, אבל הכלכלה שאולי בעקבות הפתיחה של הרכבת, וגם זה די לא בטוח, תעלה לי, יהיה שווה לי יותר. מה שווה יותר? חיים שלנו? או באיזושהי קונסטלציה מסוימת קצת יותר כסף. אני חושב שכדאי להשאיר את הרכבת סגורה, וכדאי גם לשמור על החיים. תודה לך וואד, זה באמת דברים ממש שיוצאים מן הלב. אני רוצה להמשיך אליך אביב ולהמשיך ממש את אותה השאלה ששאל וואד. תגיד, זה לא מפחיד אותך? אנחנו מדברים פה על פתיחה של רכבת וטיסות, ובעצם אנחנו רואים שפתחו פה חלק מהדברים וגם עסקים, אבל בסוף מדובר על החיים עצמם, ואני שואל את עצמי, אולי זה לא שווה את זה? אולי אנחנו בעצם מסכנים יותר מדי, אתה יודע, החיים עצמם, ההורים שלנו, הסבים והסבתות. שאלה מצוינת. אני חושב שהחשיבות של הבריאות של הציבור היא קריטית, וכל הדיון הזה מתנהל מתוך הנחה שאנחנו רוצים לדאוג לבריאות של הציבור. אבל בכל שאלה של מדיניות ציבורית, השאלה היא שאלה של מידתיות. עד כמה אתה רוצה להרחיק כדי להגן על הבטיחות של הציבור? לצורך העניין, מתים לנו מאות אנשים בשנה מתאונות דרכים. האם זה אומר שאנחנו צריכים לסגור את הכבישים? לסגור את המכוניות הפרטיות? לא לאפשר אנשים לנסוע? הרי אנשים מתים, זה עובדה, אנשים מתים בתאונות דרכים כל הזמן. למה אנחנו לא סוגרים את זה? כי יש איזושהי מידתיות באיך להתנהל אל מול סיכונים. כשממשלה מנהלת את עצמה, היא צריכה לנהל את הסיכונים שלה נכון, ולהעריך את היחס בין הסיכון לציבור ובין הרווח שהוא ירוויח מפתיחה או סגירה מסוימת. במצב נוכחי, שבו יש לנו רמת תחלואה מאוד נמוכה, וכרגע יש 24 מונשמים, 24 יכולים להגיע לבין 2,000 ל-3,000 מונשמים, כרגע יש לנו 24. במצב כזה, שהרכבת סגורה, זאת פגיעה לא מידתית, ואני אסביר לך יותר מזה, לא כשלא מידתית, היא פוגעת באוכלוסייה הכי חלשה, בתושבי הפריפריה, באנשים שאין להם מכוניות, בנכים שלא יכולים לנסוע בתחבורה בין עירונית, באוטובוסים. האנשים האלה לא יכולים להתנייד, והפגיעה בהם על ידי שרי הממשלה שלהם יש מכוניות פרטיות, אולי נראית לכם מידתית. לאנשים האלה שגרים בפריפריה וצריכים לעבוד במרכז, היא ממש לא מידתית. עכשיו, תודה לך, אנחנו תכף נחזור אליך, וואד. אנחנו שומעים פה את אביב. הוא אומר, תקשיב, אתה פוגע פה באוכלוסיות חלשות, איך אתה עושה דבר כזה? אנחנו מדברים פה באמת אולי על בריאות, אבל הוא אומר, הסכנה אולי לא כל כך גדולה. ואתה יודע, יש פה אזרחים שצריכים לעבוד, צריכים להגיע לעבודה. אתה יודע, דווקא אלה אפילו שאין להם רכב פרטי להגיע לעבודה שלהם. אולי בכל זאת שווה לפתוח את התחבורה בשבילם. אז מעולה, אז קודם כל אני שמח שאלינו את הנושא של החלש בחברה. אני חייב לציין משהו, ממה שאני יודע, במדינת ישראל, בזמן האחרון, 20, 30 ואפילו 50 שנה, לא מת לנו אזרח אחד מרעב. זאת אומרת, גם אם עכשיו הכי חלש בחברה לא יגיע לעבודה ולא יסתכן במוות, אלא קצת יסתכן במצב כלכלי מעט יותר קשה, שגם זה לא כל כך מוכח, זה בסדר. לדעתי זה בסדר, אם אני בשביל לשמור על החיים של הבן אדם, יגורם לו לא לעבוד, או אפילו לדחות את העבודה שלו בכמה ימים, בכמה שבועות, אני מסכים עם הפגיעה הזאת. ויותר מזה, אם אני עכשיו, לצורך העניין, ייכנס לישיבת ממשלה וייתן את ההחלטה, בואו נפתח את הרכבת, הפגיעה באזרח דווקא החלש והנכה והקשישה במסדרון, דווקא הם האנשים שהכי ייפגעו, כי הם האוכלוסייה שהכי פגיעה לקורונה. מי שנפגע מהקורונה זה לא אנשים צעירים ואנשים בריאים או אנשים שעובדים, זה דווקא אנשים שקיבלו את המחלה מתוקף זה שהם היו במקומות ציבוריים הומים והם נפגעו. אז הפגיעה באזרח זה לא בגלל שאני לא פותח את הרכבת, זה בגלל שאני כן אפתח אותה. ולכן אני מסכים חד משמעית עם אביב שצריך להגיע על החלש ואסור לפתוח את הרכבת.
שמעתי, אני חייב לומר שאני שמעתי את שניכם עד עכשיו ויצאתי מבולבל לגמרי, אני לא יודע מה אתם בבית חושבים, אבל אני חייב לדעת את זה כי אני עצמי מבולבל. אבל אני באמת רוצה כדי שגם לצופים שלנו יהיה קצת יותר מידע כדי להתנהל עם הטיעונים הנהדרים שלכם. אני רוצה שנייה להפנות אתכם אחד לשני. אביב, בוא תנסה אולי להפנות איזו שאלה לאוהד, יש לך משהו לשאול אותו? בוודאי. אני רוצה לדעת, אם אתה מתכנן, מה לדעתך העדיפות של הרכבת על פני האוטובוס? כאשר באוטובוס יושבים לנו אנשים צפופים שלאו דווקא נבדקים לפני שהם עולים לאוטובוס, יושבים אחד ליד השני, מצטופפים בתחנות בעלייה אליהם כדי להתנייד ממקום למקום. לעומת זאת ברכבת יש לנו בדיקות חום לפני עלייה, יש לנו הרשמה, כרגע מותר להכניס רק 500 איש לרכבת, שזה 150 פחות ממה שמשרד הבריאות אישר. 500 איש נכנסים, נרשמים, יש תיעוד מדויק של מי נכנס ומי יצא, ואתה חושב שזה אסור אבל האוטובוסים מותר. זה נראה לי, אני חייב לומר, קצת שרירותי, אתה לא חושב? אז אני קודם כל שמח שאתה שואל את השאלת ההשוואה בין הרכבת לאוטובוס. כמו שאמרנו, ואתה אמרת את זה יפה מאוד, יש לנו מידתיות. וברגע ש-500 איש מתקהלים ביחד, בתוך רכבת, זה מתכון לאסון. אוטובוס, המקסימום שיכולים להיכנס אליו, זה עד 50 אנשים. ולצורך העניין, בתקופת משבר, גם זה יכול להיות קצת יותר פחות. ובוא נניח, ואנחנו אפילו טיפה יותר זורמים על העניין הזה של עוד אנשים, אנחנו יכולים לתגבר במקום הרכבת, לתגבר את התחבורה הציבורית האחרת, אם זה אוטובוס, אם זה נסיעות שיתופיות, יהיה לנו הרבה יותר קל למנוע תחלואה. כי גם אם עכשיו יש אזרח שעלה לאוטובוס והוא חולה, אפשר לבדוד את כל ה-50 האלה, אבל אתה תרצה לבדוד את כל ה-500 אנשים שעלו לרכבת? רועד, אני רוצה שנייה לעצור אתכם כאן, אני אשאיר אתכם פה לבד, מתפתח פה ממש דיון מאוד מעניין, בואו נשאיר אתכם אני יכול לשאול פה. שאלת אביב? אתם יכולים לשאול אחד את השני, אני אתן לכם כמה דקות לבד, ובואו נראה לאן הדבר הזה מתפתח, בבקשה חברים. אז אחלה, אז אני עכשיו רוצה לשאול אותך שאלה. קמת היום בבוקר, צחצחת שיניים, הנחת תפילין, הסתכלת במראה. איך אתה יכול לראות את מי שעובד מולך במראה ולהגיד, בזכות ההחלטה הזאתי, הזקנה במסדרון הזאת מתה. בזכות ההחלטה הזאת, המשפחה הזאת, כולה נדבקה בקורונה, בגללי, הבן אדם הנכה הזה ילך לעולמו. רק כי אני רציתי לאפשר את פתיחת הרכבת כדי לזכות באיזשהו יתרון כלכלי שאפילו לא מוכח. כי אם כל הרכבת ידבקו, אז לא יהיה שום יתרון כלכלי, כי יש סגר הרבה יותר חמור. איך אתה יכול לראות את עצמך במראה? אני מסכים שהניהול של הרכבת חייב להיות כחלק מניהול כולל של המשבר הזה. כל בן אדם שנפטר כתוצאה מהמחלה הוא עולם ומלואו, אבל לצערי כנראה שרוב האוכלוסייה הישראלית תיפגע מהמחלה הזאת. כנראה שרוב הישראלים יחלו בקורונה. השאלה היא איך אנחנו מנהלים את זה נכון. רגע, רק שנייה. איך אנחנו מנהלים את זה נכון? האם אנחנו קודם כל עושים מערך בדיקות, מגיעים ל-100,000 בדיקות כדי לדעת בדיוק מתי אנשים חולים, ברגע שמישהו חולה, מבודדים אותו, מבודדים את כל האנשים סביבו, או שאנחנו עובדים על עיוור עם ה-15 בדיקות שיש לנו יפה, היום. יפה, נקודה מעולה. בודקים, אני מנסה להסביר למה זה קשור לרכבת. זה קשור לרכבת כי ברגע שיהיה לנו יכולת לדעת מי חולה ומי לא חולה, אנחנו נוכל לדעת מי עלה לרכבת ולבדד אותו בהתאם. אז השאלה, זה חלק מניהול סיכונים נכון. אם אתה כורך את הבדיקות ברכבת, כי השאלה אם אתה יכול להרשות לעצמך לפתוח את הרכבת עכשיו כשאין לך את המערך של 100,000 בדיקות. במידה ותגיע ל-100,000 בדיקות, משהו שהוא יכול להיות שיקרה, יכול להיות שלא, זה אפילו היה בתוכנית בנט שהיא מאוד מאוד נחמדה. העניין פה שלא הגעת למצב הזה. ואם אתה אומר לי, וואלה אני עכשיו רוצה לפתוח את הרכבת, ויאללה בבאללה, ואני לא אענה את הסיכויים שלי נכון, ואין לי את ה-100,000 בדיקות, אז אני לא רוצה לקחת את האחריות הזאת, ואני לא רוצה לבוא למשפחה ולהגיד לה, הבן שלכם נפטר, כי אני רציתי יותר כסף, וגם זה דבר, שהוא לא בהכרח בטוח. עכשיו אתה זורק פה דמגוגיה, זה לא אני רוצה כסף, זה לא עניין של הכסף שלי, זה עניין של החוסן של ישראל. מאיפה מגיע המיסים? מהאנשים. מאיפה מגיע כסף לדמי אבטלה, לאנשים שלא עובדים? מהמיסים של אנשים שכן עובדים? ובגלל זה אתה לא יכול לפתוח את הרכבת. כאשר המשק לא עובד. כי אתה לא יכול לגרום לאנשים להיות חולים. אם תפתח את הרכבת, זה בהכרח לגרום לאנשים להיות יותר חולים. ממש לא, אנשים, הציבור נמצא בחוץ, תסתכל סביבנו, אנשים מסתובבים, אנשים לא סגורים בבתים. הם לא סגורים. אנחנו לא בשיא הסגר כרגע. נכון. אם אנחנו מגיעים לשיא של תחלואה, במצב שבו אנשים לא יכולים לצאת בבית, אז שגם נכון, לא תהיה נכון רכבת. נכון לרגע זה, כל עוד אנשים הולכים הדיון, לעבודה, צריך ידבקו. לאפשר גם לאנשים בפריפריה ללכת לעבודה, ולא למנוע מהם. אז אם תפתח אוטובוסים ל-30 אנשים, אפילו 50 אנשים, ממש ובמקרה לא. אחד יהיה לך נדבק, אז רק 50 אנשים ידבקו. אבל אם ברכבת לא. ידבק בן אדם אחד, הרכבת היא מבוזרת. אז כל הרכבת. זה 500 איש על הרבה מאוד קרונות. אבל מספיק לך שעברת מקרון לקרון.
חד משמעית. זה לא עניין, גם באוטובוס אפשר להגיד שהוא מבוזר. הסיכון הוא סיכון מידתי ביחס לרווח. אנחנו חייבים להתנהל אל מול הסיכונים שלנו, ואנחנו צריכים להבין שאסור לנו לפעול בצורה שבה... הרווח שלנו כמדינת ישראל זה לשמר כמה שיותר אנשים בחיים, ולעשות כמה שיהיה הכלכלה כמה שיותר בריאה. הצורה שבה הממשלה פה כרגע... וסגר גורם לכלכלה בריאה. היא לוקחת לעצמה סיכונים לא פרופורציונליים, ואז בבת אחת סוגרת את המשק ופוגעת בו. זה לא הצורה להתנהל. אבל בוא נגיד אני אזרום איתך. עכשיו אנחנו לקחנו סיכונים בצורה כן פרופורציונלית. הרכבת זה סיכון שאסור לקחת אותו. תן לי לשאול אותך, יש דרך למנוע מישראלים לחלות בקורונה? אז אני אסיים נגדך. כי ברגע שאתה לוקח את האנשים ושם אותם בהגבלה, ושם אותם בחדר סגור של 500 אנשים, לא משנה כמה החדר הזה גדול, בסופו של דבר מספיק שיהיה לך אחד שהוא נדבק, וסיים את הסיפור, כל 500 אנשים לא יוכלו לעבוד, לא יוכלו לפרנס, לא יוכלו לשלם את הדמי האבטלה במיסים שלהם. לא חבל? אתה יודע מה, לא חבל? חבל ש 500 אנשים האלה לא יוכלו להגיע לעבודה שלהם מלכתחילה. אז אם היה לך את האופציה לגרום להם להגיע לעבודה, היית לוקח את זה? מצוין, בוא נסגור את כל ישראל בבתים, ואף אחד לא יחלה. זה כבר קצת דמגוגיה. למה זה דמגוגיה? כי צריך מידתיות, נכון? אז אם היה לך את האופציה לגרום להם להגיע לעבודה. שלסגור את הרכבת, זה לא מידתי, אוקיי? זה לא מידתי, בוודאי לא, כאשר אנחנו ב-24 חולים מונשמים, 24! אנחנו יכולים להגיע ל-2000! שוב פעם, השאלה, מה אתה מגדיר? הניסיון להוריד את העקומה הוא ניסיון למנוע מבתי החולים לקרוס, לא למנוע מאנשים לחלות. אין דרך למנוע מישראלים לחלות בקורונה. הניסיון הוא למנוע מבתי החולים שלנו לקרוס. במצב הנוכחי, הסיכון הזה לא קיים. יש לנו שבועות על גבי שבועות על גבי שבועות כדי להגיע למצב קטסטרופלי כזה, כאשר בכל שלב אפשר לסגור בצורה דרגתית. השאלה, כמו שאתה אומר, לגבי העקומה, בצורה תומה שלא מסתכלת על המשק ופוחדת מכל איום של חולי, אנחנו לא נוכל לנהל פה מדינה. אני מעדיף שכפחות אנשים ימותו ולאזרחים יהיה קצת פחות כסף בבתים שלהם מאשר שעוד אנשים ימותו. זו דעתי שלי. אני בעד שאנשים פחות ימותו. עכשיו שוב פעם, השאלה... יש מישהו שלא בעד שפחות אנשים ימותו? אז השאלה באיזה מחיר? ומה שרציתי לשאול אותך, זה אם אתה אומר שאנשים צריכים להגיע למקומות העבודה שלהם. אתה עכשיו מוכן לחתום שאם לאנשים יהיה את הדרך להגיע למקומות העבודה, לא על ידי רכבת, זה פתרון שאתה יכול לקחת, זה מתווה שאתה תסכים עליו? בוודאי, הוא פשוט יהיה הרבה יותר יקר. אז יפה, אבל יותר בטוח. אני בסוף מסתכל על העלות הכלכלית. אבל יותר בטוח. אני אין לי אהבה ספציפית לרכבת, יש לי אהבה לאנשים מהפריפריה שצריכים לעבוד מעולה, להתפרנס. מעולה, אז בוא נאהב אותם גם כדי שנציל להם את החיים. אם אנחנו במקום הרכבת נפתח להם קווים נוספים... אבל איך תציל את החיים אם הם לא יכולים לעבוד? אז נפתח להם קווים נוספים. זה פתרון הרבה יותר איכותי מהרכבת. זה הרכבת, זה הרבה מאוד אנשים... אתה מציע פתרון לא ריאלי. בואו נעצור אתכם רגע, אנחנו תכף מסיימים עם כמה שאלות אחרונות. אתם יודעים, שמעתי מהצד את הדיון שלכם. האמת שאני עדיין קצת מבולבל, אני חייב לומר, אבל אני אשאל אתכם עוד כמה שאלות ונראה. אוהד, אני רוצה לפנות אליך. אתה יודע, שמעתי קודם את אביב, הוא העלה סוגיה מעניינת. אתה יודע, אולי בכל זאת מדובר על משהו שאפשר לבצע. זאת אומרת, פתיחת הרכבת אולי היא אפשרית אם אתה הולך על כמות מסוימת של בדיקות. זאת אומרת, אתה הולך באמת על כמות מאוד מסיבית של בדיקות, ככה אתה מאבטח את האזרחים, וזה בעצם יהיה הפתרון שלנו. ואז אנחנו יכולים לפתוח את הרכבת. האם זה בסדר בעיניך? אנחנו מדברים פה על מצב שהוא מאוד אוטופי. 100,000 בדיקות, 50,000 בדיקות, אנחנו עדיין לא שם. כמו שאביב אמר, אנחנו על עשרות בדיקות ביום. ובואו קודם כל נתחיל במצב שאנחנו יכולים למנוע, ואז אחרי זה נוכל להילחם בחזרה. הרי במאבק, כל מאבק קודם כל צריך ללמוד את האויב, להכיר אותו, לדעת איך נמנעים ממנו, ורק אחרי זה יתקוף בחזרה. בואו נכיר במציאות הזאת, ש-500 אנשים יש להם פוטנציאל הידבקות הרבה יותר מ-50 אנשים. אז אני בעד לשחרר קצת את הכיס ולתת לתושבי הפריפריה את מה שמגיע להם, את הזכות לעבוד ולא את הזכות לחיות. הבנתי אותך אוהד, תודה. אז שאלה אחרונה אליך אביב. לא הצלחת כל כך לשכנע אולי עדיין את אוהד, אני לא יודע לגבי הצופים בבית. עמוק בלב, הוא מסכים איתי. הבנתי, אבל אני שואל עוד פעם, כמה בעיניך זה באמת ישים עכשיו, אתה יודע, לעשות, לפרוס פה עשרות אלפי ומאות אלפי בדיקות, ואתה יודע, אולי אנחנו פה לוקחים סיכון, עדיין, אני שואל אותך בפעם האחרונה, אולי אנחנו לוקחים פה סיכון שהוא קצת יותר מדי. הסיכון שלנו שאנחנו לוקחים יותר מדי, זה מיליון מובטלים שאין להם איך להביא לכם הביתה. אנשים שלא יכולים להתפרנס, שעלו את שיעור האלימות במשפחה, את שיעור ההתאבדויות, את שיעור המחלות שנובע כתוצאה מאנשים שאין להם איך לקיים את עצמם. זה לא סיכון לבריאות של האנשים? הממשלה הזאת צריכה לקחת אחריות, להעלות את מספר הבדיקות, לשלוח אנשים למלוניות במקום לשלוח אותם לבידוד ביתי בו הם מדביקים אחד את השני. ואז אנחנו לא נצטרך להתקנטנן על כן לפתוח את הרכבת, לא לפתוח את הרכבת. אנחנו נוכל לנהל את המשבר הזה בצורה חכמה, בצורת הפינצטה שעובדת על פי המקרה הספציפי, ולא
לעבוד באיזשהו רנדומליות של את זה נפתח, את זה לא נפתח, לפי מה שמתחלק, מתחשק לקבינט הקורונה שלנו, עד שפתאום אנחנו נגיע שאנחנו צריכים לסגור את כל המשק ולחנוק את הציבור. אביב, במדינת ישראל לא מת אף אחד מרעב, ולכן גם אם עכשיו תסגור את המיסים שהולכים ואוזלים. מעולה, ולכן אנחנו טיפה גולשים. אני רוצה באמת לתת לכל אחד מכם לסכם את הדברים שלו ב-30 שניות אחרונות. אנחנו באמת במקטע האחרון של העימות הזה, ואתם בבית, זאת אומרת שיש לכם דקה אחרונה להגיד מה דעתכם בנושא הזה. תקשיבו טוב טוב למה שיש לחבר'ה פה להגיד. אוהד, בוא נמשיך איתך, 30 שניות אחרונות לנסות לשכנע את האנשים בבית, קדימה. אז ככה, חברים יקרים, אזרחים יקרים ואנשים שמודאגים, אל תיתנו לקורונה לנצח, אל תיתנו לזקנה במסדרון, לנכה למות, אל תיתנו לילד לגבוה ברעב. סתכלו במראה, סתכלו על עצמכם, תגידו האם אני מוכן לקחת את הסיכון הזה ש-500 אנשים בגלל ידבקו, במקום להשקיע עוד טיפה כסף בלפתוח קווי אוטובוסים שכן יקחו את האזרחים לעבודה, אבל בצורה הרבה יותר בטוחה. תודה. האם... תודה לך אוהד. אביב, אותו הדבר בדיוק, 30 שניות אחרונות אל הצופים, לנסות ככה לשכנע אותם בפעם האחרונה, קדימה. צופים יקרים, השאלה היא לא האם אתם תיסעו ברכבת או לא. השאלה היא איך אתם רוצים לטפל במשבר הזה. האם אנחנו צריכים כל פעם באופן רנדומלי להחליט מה נסגר או מה נפתח, או לנהל את המשבר הזה כמו שצריך. אם אנחנו מנהלים אותו כמו שצריך, צריך לעבוד על פי תוכנית מסודרת, כמו התוכנית הקורונה של בנט, שמגדירה בדיוק מה יעדי הבדיקות, איך לשלוח אנשים לבידוד במלוניות, ואיך לא להגיע למצב של גל קורונה שני שמשתק את המשק הישראלי. תודה. תודה לך אביב, ותודה לך אוהד, תודה לשניכם. באמת אני מודה שצריכתם בלבל אותי, אבל אנחנו סיימנו את הסוגיה הזאת לבינתיים, ואנחנו יוצאים עוד מעט להפסקה קצרה, ומיד אחרי הסוגיה, אתם יודעים, היה לנו יום כזה רווי בקורונה, ואנחנו מיד אחרי ההפסקה נחזור אליכם עם סוגיה לא פחות מעניינת, גלי צהל, ובינתיים נשאיר אתכם טיפה זמן לכתוב לנו, לדבר איתנו, להגיד לנו, חשובה לנו דעתכם, אנחנו רוצים לדעת מה אתם חושבים. הפסקה קצרצרה ואנחנו מיד איתכם. חזרתם אלינו, תוכנית העימות, ערוץ 20, כאן ברחבת בית המשפט העליון, ואנחנו בסוגיה האחרונה להיום, סוגיה מאוד מעניינת, כולנו שמענו את ההתבטאות של הרמטכ"ל כוכבי בימים האחרונים, לגבי סוגיית גלי צהל, האם לסגור או לא לסגור את התחנה, זה מה שנרצה לברר כעת. ולפני הכל, בואו נכיר קודם כל את החברים שהגיעו לדבר איתנו היום, נמצאים איתנו גם רמי וגם דוד, שלום חברים. בואו נכיר אתכם טיפה, רמי, בוא תספר טיפה מאיפה אתה מגיע, קצת על עצמך, על הצופים. אז אני רמי, אני אב נשוי ואב לאחד, ירושלמי בן 25, סטודנט שנה ג' למשפטים ולימודי אסיה. נהדר, נהדר, אוקיי, ואתה דוד, בוא תספר טיפה גם על עצמך. אהלן, אני דוד, אני בן 23, אני סטודנט בבר אילן לביולוגיה חישובית. בזמני הפנוי אני משחק כדורסל ופעיל פוליטי, אם תרצו. הבנתי, אז אתה גם סטודנט, אתה גם משחק כדורסל ואתה גם פעיל באם תרצו, יש לך זמן לכל הדברים האלה ביחד? שום זמן, הכל על הקסקס. הבנתי אותך, אתה כזה מנסה ללכת בין הטיפות, יפה חברים, אז... שמעתם את הסוגיה פחות או יותר, אנחנו מדברים על נושא של סגירת גלי צהל, יש כאלה שבעד, יש כאלה שנגד, ואנחנו רוצים באמת לדעת מה דעתכם בנושא. ולפני שאני מתחיל איתכם, אני פונה אליכם בבית עוד פעם, אל תשאירו אותנו במתח, תיכנסו לאתר, לאפליקציה, דברו איתנו, תכתבו לנו, תגידו מה אתם חושבים בנושא, אנחנו רוצים לדעת, ואנחנו רוצים גם שיהיה לנו איזשהו פידבק לדעת מי שכנע אתכם יותר. רמי, בוא נתחיל איתך. אנחנו מזכירים שלכל אחד מכם יש בהתחלה 90 שניות לפנות אל הצופים בבית ולהציג את העמדה שלו קודם כל ואז גם לנסות לשכנע. אז בוא תנסה לפנות אל הצופים 90 שניות, בסדר? ולהציג מה העמדה שלך, בבקשה. טוב, אז אני בעד סגירת גלי צהל, אני אתחיל מאיזושהי הקדמה ואז אגש לשלושת הטיעונים שלי שהם תפקיד הצבא, טיעון הכלכלי ורלוונטיות הרדיו. בהקדמה אני אתחיל ממשהו שצ'סטרטון אמר. בעצם אם באים לשנות משהו צריך להבין קודם כל למה הדבר הזה קיים שם ורק אז לחשוב שבעתיים אם רוצים להחליף אותו. אני הגעתי למסקנה שבעקבות הטיעונים שלי צריך לסגור את גלי צהל. דבר ראשון, צבא הוא נועד לשמירת ביטחון האזרחים. כיום הרדיו לא משמש כתפקיד הזה, הוא לא מגשר, הוא לא משמש כאמצעי תקשורת בין החיילים לצבא, והוא בעצם משמש ככלי תקשורת אפילו בידורי אפשר להגיד לא כל כך רלוונטי למהות הצבא. דבר שני, הרדיו עולים, שידורי גלץ עורים כ-40 מיליון שקלים למשלם המסים.
זה סכום שאפשר לחסוך אותו, במיוחד בתקופת גירעון. ודבר שלישי, רדיו כיום הוא כבר פחות רלוונטי, אין סיבה שמשלם המסים משלם על שידורי רדיו, יש היום רדיו אינטרנטי, יש היום פודקאסטים, ולכל אחד גם היום יש סמארטפון, שאם הצבא צריך ליצור איתו קשר, הוא יכול ליצור אותו דרך הנייד. תודה לך רמי. אותו הדבר דוד, 90 שניות ראשונות לקהל, קודם כל להסביר מה העמדה שלך, ואולי גם להתחיל ולנסות לשכנע למה אתה צודק. אני אתחיל בזה שגלי צהל זו תחנת רדיו שהוקמה עוד בימי בן גוריון בשנת 58. גלגלץ שזו התחנה הפופולרית של התחנה, שהיא משמיעה בעיקר תכנים מוזיקליים, נפתחה בשנת 91. אני בעיקר אתייחס לטיעונים נגד סגירה, בעד סגירת התחנה, ואומר כי התחנה הזאת היא בעצם חלק מצהל, אנשים, התחנה הזאת היא מורכבת מחיילים שמשרתים בה, ומכיוון שאנחנו מצויים בצבא שנמצא במודל של צבא העם, אז חלק מהחיילים שלא מיועדים לקרבי או לתומכי לחימה צריכים לשרת היכן שהוא. אני מאמין שצריך גם מקום כלשהו, בייחוד כאשר המקום הזה כבר נוצר, שלחיילים האלה יהיו בו מקום ביטוי. אז גלגלת זה מקום שבו החיילים משרתים. התכנים שמועברים בתחנה הזאת מועברים לחיילים, והרבה חיילים לפעמים מקדישים שם שירים לאנשים בבית, והבית מקדיש שירים לחיילים שלהם, ולכן אפשר לומר שהתחנה עדיין שומרת על על המקום שלה בתוך צהל. היא כן צהלית, יש בה חיילים שמשרתים, ואני אתייחס גם לנקודה של הוצאות כספים. גלגלץ אולי עולה 40 מיליון שקלים, אך היא גם מכניסה בו זמנית לפחות 32 מיליון שקלים. כלומר, ההפסד הוא כרגע 8 מיליון שקלים. אני כן אומר שלגיטימי לדרוש מהתחנה לא להיות בהפסדים, אך להגיד שהתחנה מבזבזת כספים זה קצת לא נכון, מכיוון שהיא אכן מרוויחה ומרוויחה לא מעט מפרסומות. נהדר דוד, תודה. אז בוא נחזור אליך רמי. אומר פה דוד, שמע, יש פה תחנה צהלית. זה גם חלק מההיסטוריה של המדינה קצת. יש חיילים שמשרתים, הם גם מקדישים שירים, אתה יודע, לחיילים. קצת אווירה, קצת הזדמנות לחבר'ה הצעירים שלנו, אתה יודע, להתנסות בשידורי רדיו. מה רע בעצם? למה לסגור? טוב, אז כמו שאמרתי קודם כל, צבא מהותו לשמור על ביטחון המדינה. כשהקימו את גלץ, בן גוריון היה בעצם השדרן הראשון, אפשר להגיד, והוא אמר בפתיחה שהרדיו הזה יהיה עבור יצירת קשר עם החיילים ועבור חינוך העם. בגבי הפן הראשון, כמו שאמרתי, זה כבר לא רלוונטי, יש לנו היום טלפונים ניידים, הצבא יוצר קשר עם החיילים והמילואימניקים דרך הניידים. לגבי הפן השני, כנ"ל, כאילו, אני לא חושב שהרבה מקשיבים כיום לרדיו, במיוחד לא לרדיו חינוכי כזה, ואם כן הם מתעניינים, הם יקשיבו לפודקאסט או דבר כזה או אחר. ולגבי העניין של חיילים שמשרתים במסגרות מגוונות, חוזר שוב לטיעון של רדיו שלא אמור להיות חלק מצבא. אני לא מכיר שום מדינה דמוקרטית שיש בה רדיו שהוא צבאי. אנחנו לא רוצים כנראה להיות עם אותה רשימה של מדינות כמו זימבאבו וצפון קוריאה. ובנוסף לכך, החיילים האלה שמשרתים, יש עוד תפקידים אחרים שהם יכולים לעשות. הבנתי אותך, תודה רמי. דוד, שאלה אליך. אומר לך פה רמי, תשמע, מה זה תחנת רדיו צבאית? אנחנו באיזה מדינה טוטליטרית? איפה אנחנו נמצאים? הדבר הזה כבר ישן, הוא לא שייך. וחוץ לזה, מה זה משנה באמת אם זה 2 מיליון, 3 מיליון, 8 מיליון, 10 מיליון? בסוף מדובר על בזבוז כספי ציבור, וחבל, חבל על הדבר הזה. אתה לא חושב? ראשית, אני חושב ששוב, לפן של בזבוז הכספים אני די התייחסתי. התחנה די רווחית, זו התחנה אגב הכי נשמעת במדינה, גלגלץ. להגיד שהיא לא רלוונטית זה קצת לא נכון, כי מבחינת רדיו כולם מצביעים באצבעות שלהם ושמים גלגלץ בעיקר. אז מדובר כן במודל מוצלח שאפשר להפוך אותו למודל כלכלי מוצלח שדווקא מניב כספים. לגבי הפן של צפון קוריאה וזימבבואה, אני חושב שההשוואה לא במקום, מכיוון שראשית אנחנו אחת המדינות הדמוקרטיות היחידות שבאמת מפעילה את מודל צבא העם, כלומר שמגייסים את כולם בהגיעם לגיל 18. ולכן להשוות את עצמנו למדינה כמו ארצות הברית זה לא במקום,
וגם להשוות את עצמנו למדינה כמו צפון קוריאה, זה לא במקום, מכיוון שבצפון קוריאה הצבא אכן משדר תכנים תעמולתיים של צבא וכדומה, וגלגלת זו דווקא תחנה שהרמטכ"לים לא משפיעים עליה, זו תחנה שכפופה לגורמים חוץ צבאיים, והיא בכלל משדרת בעיקר תכנים אקטואליים, אבל מקדישה את התכנים האלה לחיילים, שזה לפעמים יכול לעשות ליחידות שבוחרות את הפלייליסטים בשירים את היום, תודה, או את השבוע. אבל אם זו תחנה כל כך טובה, איך אתה מסביר את זה שהרמטכ"ל, אתה יודע, לא סתם איזה חייל, לא סתם איזה איש מהשורה, הרמטכ"ל בכבודו ועצמו אמר שהוא רוצה והוא מעוניין לסגור את התחנה. אתה לא מסכים איתו בנושא הזה? בגדול, אני אולי מוכן לעבור למודל של צבא מקצועי, צבא שבו מגייסים את מי שצריך ורק ליחידות לוחמות, אך כיום אנו נמצאים במודל של צבא שבו כולם מגויסים, ולכן אני אומר שאם לא תגייסו את החיילים לתחנה הזאת, לאן תגייסו אותם? לחיל חינוך, לחילות אחרים שגם לא רלוונטיים כל כך ללחימה? אז אם כבר יש מודל מוצלח שקיים, אנחנו לא דנים על האם צריך להקים אותו, אלא הוא כבר קיים, אני אומר שאולי שווה להשאיר אותו ולגרום לו להיות מודל כלכלי מוצלח יותר. הבנתי, אז אחרי שענית כל כך יפה, אני רוצה שאתה אולי תפנה שאלה לרמי שנמצא כאן לימיני. יש איזו שאלה שאתה היית רוצה לשאול אותו, הוא בכל זאת בעד הסגירה של התחנה? רציתי לשאול מה אתה רוצה לגמרי לסגור את התחנה, למרות זאת שהיא מצליחה ולמרות זאת שבאמת היא התחנה הכי מושמעת במדינה, ורציתי כאילו, אולי יש לך פתרון אחר מלבד רק לסגור אותה? טוב, התחנה היא הכי נשמעת במדינה כי היא בין אחת משתי התחנות היחידות שאפשר לשדר בכל המדינה, ואנשים שומעים את הרדיו עוד מתקופה שלא היה אינטרנט, אז יש איזשהו הרגל שאנשים נכנסים לאוטו ומקשיבים לרדיו. תסגור אותה ותיתן אופציה לפתוח תחנות אחרות עם תדרים לכל המדינה, ואתה תראה שהרבה אנשים ישמעו גם את התחנות האחרות וישמעו את המוזיקה שהם אוהבים. אני רוצה שתפנו ממש אחד לשני, שנעשה פה איזשהו עימות. בואו ניתן לכם להמשיך עם השאלה הזו, ניתן לכם כמה דקות ונראה לאן הדבר הזה מתפתח. תמשיכו חברים, אני לא אפריע לכם. טוב, אז אני חושב יש איזושהי עוד בעיה עם שיש כלי תקשורת לצבא, שתקשורת מתפקידה היא בעצם להציג מחלוקות. וברגע שאתה שם את גוף צבאי שמשדר דברים שהם יכולים להתאפס כפוליטיים, יכולה להיות פה סכנה שצהל יתאפס כפוליטי, וצהל אולי זה הדבר שהוא הכי קדוש בישראל, שהוא לא פוליטי נחשב, שיש עליו הסכמה כמעט גורפת מימין ולשמאל שזה גוף הכרחי וגוף רלוונטי וגוף חשוב, ופילוג כזה פוליטי דרך כלי תקשורת הוא יכול ליצור הצסה כנגד צהל. מה אתה חושב על זה? אני חושב שכיום מעטים האנשים שמקשרים באמת בין התכנים שקוראים בגלגלץ לבין נגיד דעתו של הרמטכ"ל כוכבי על כהנה וכהנה סוגיות. כמו שאמרתי, הניהול של התחנה הוא חיצוני לצבא והוא לאו דווקא קשור לצבא עצמו, למעט העובדה שמשרתים שם חיילים ושיש שירים שמוקדשים לחיילים ותכנים שמוקדשים לחיילים. אני חושב שזה דווקא פן מוצלח לתחנה, גם תחנה שעצמאית מהרמטכ"ל וגם כזאת שמתייחסת בכל זאת לחיילים. ואני לא חושב שאפשר לשייך את הדעות של התחנה, ואני אפילו לא מסכים עם הדעות של התחנה, לצבא. זה פשוט דעות מנוגדות, מה גם שהתפיסה שצהל לא מביע את דעותיו כבר לא לגמרי נכונה. אבל אם זה תחנה כזאת מוצלחת, היא יכולה לעבוד גם בשוק פרטי, כי אתה יכול לסגור אותה ולפתוח אותה בצורה מופרטת. אני כן אתייחס לטיעון אחר, שאני כן בעד לפתוח יותר תחנות רדיו. אני חושב שצריך לאפשר את הדבר הזה. אני מאמין שגלגלץ, מעצם היותו גוף היסטורי, ישרוד את הדבר הזה. אני חושב שהוא עדיין ימשיך להיות מצליח והתחנה הכי נשמעת. אני חושב שההפרטה כרגע לא תעבוד, כי רוב מהות התחנה היא שחיילים באים ומשרתים בה, שזה גם סוג של כוח אדם יחסית זול וגם סוג של הרעיון שלה ולמה היא כל כך מוכרת. אני כן אומר שאם נעבור למודל של צבא מקצועי שבו מגייסים רק את מי שצריך ללוחמה, הייתי אומר ששווה באמת לשקול הפרטה, זה באמת מודל, תחנה שיחסית מוצלחת, אפשר גם לעבוד עם כוח אדם בתשלום שם, אבל אני אומר שכרגע אין צורך למהר לשם, כרגע המודל של הצבא הוא צבא העם וצריך גם לתת מקום למשרתים בתחנה או לכל מיני תפקידים. אבל גם החיילים שמגויסים לשם זה אנשים שהם לרוב אנשים שמקורבים ודברים כאלה, זה
זה תפקיד שלא כזה קל להתקבל עליו, ומי שכן מתקבל עליו זה לא אנשים שזה ייתן להם בוסט פתאומי לקריירה, זה אנשים שלרוב יש להם איזושהי הסללה לקריירה מסוימת, כי יש להם קרובים שמכירים בתוך התחנה, ואם תסגור את זה אתה מונע עוד קצת, אתה מונע עוד קצת השחתה מהגוף הזה שנקרא צה"ל. אני כן מסכים איתך, אני לא עוצם את העיניים שכנראה אנשים עם הרבה פרוטקציות או אפילו אנשים מפורסמים שרוצים להגיע לשם, מגיעים לשם, אין ספק בדבר, אבל בסופו של יום גם האנשים האלה צריכים לשרת בצבא, והצבא עצמו ידוע כפרוטקציה אחת גדולה, זה תקף לא רק לגלי צה"ל, זה תקף גם לסיירות המובחרות, כמובן שאסור לדבר על זה, אבל זה תקף לכל מקום בצבא. פרוטקציה זה כנראה תופעה יותר גדולה מגלי צה"ל, ובכל זאת חיילים שמשרתים שם הם כוח אדם יחסית זמין, זה גם מה שמשווק את התחנה בצורה כזאת טובה, שחיילים משרתים בה ומשדרים לחיילים, שחיילים מדברים עם חיילים כשהם עושים את הפלייליסט, יש בזה איזה פן שיווקי טוב, וזהו. אבל תראה, כמו שאמרתי, אני לא רואה מניעה שהדבר הזה יקרה במסגרת פרטית, במסגרת רדיו אינטרנטי או פודקאסט, אפילו פודקאסט של יחידות, זה דבר שיכול לקרות, של גדודים. אז כאילו, זה גוף שבסופו של דבר כן לוקח לנו כספים, וכמו שאמרת, הוא כן בהפסדים. אני לפחות לפי הנתונים שמצאתי, הוא מפסיד, הוא מרוויח 20 מיליון שקל, הוא מוציא 40. זה היה נכון לשנת 2011, הוא נגיד, משתפר, אבל כך בהחלט כך הוא מפסיד כסף, כן. זה העניין. וזה עולה לנו כסף, הרי כשהח"כים מעלים לעצמם את המשכורת ב-1,000 שקל, ש-1,000 כפול 120 זה פחות מ... זה 120,000 שקל, סליחה, 1,200,000 שקל, 1,200 שקל, 120,000 שקל, ועדיין אנשים מתרעמים על זה, והפסדים של 8 מיליון שקל, 5 מיליון שקל, 2 מיליון שקל, זה כסף, אנחנו נמצאים בתקופה שאנחנו צריכים לחסוך כל שקל, אז אין לנו פנאי לזה שתהיה תחנת רדיו שיספק רלוונטית, שתתנהל פה. אוקיי, זו נקודה נכונה, אבל אני חושב שהרעיון הוא שאני כן מוכן שתחנה שכזאת, שמשדרת לחיילים ושחיילים משרתים בה, כן תהיה קיימת ואפילו נממן אותה במעט, מכיוון שהצבא עצמו אנחנו מממנים נגיד משכורות לחיילים, אנחנו מממנים קרנות מסוימות לתארים לחיילים, כלומר אנחנו כן מממנים חלקים מסוימים בצבא, ואני אומר שהחלק שהולך על גלגלצ הוא 8 מיליון שקלים אחרי חישוב הפסדים והוצאות, חישוב הכנסות והוצאות, החלק שהולך לשם הוא 8 מיליון שקלים, יחסית לעשרות המיליארדים שהולכים בצבא, אני חושב שלהיטפל דווקא לנקודה הזאת יהיה לא רק שלא פרודוקטיבי, יהיה אפילו קאונטר פרודוקטיבי, מכיוון שלאנשים יהיה קל להצביע על גלגלץ שלא סוגרת שום חורים, שום פנסיות תקציביות שקיימות לקצינים בצבא שבאמת גוזלות כספים אמיתיים, ותחנת רדיו יחסית מוצלחת שרוב האנשים במדינה יש להם כנראה דעה כלשהי, כנראה חיובית עליה, היא לא באמת האישו כאן, למרות השמונה מיליון שקלים שהיא מוציאה, אני כן חושב שאפילו לשמונה מיליון שקלים האלה יש מקום להוצאות, כמו גם לדברים אחרים, כמו השלמות בגרויות לחיילים וכדומה. תודה לכם חברים, אני חושב שבאמת הצלחנו לשמוע לא מעט מהדעות של כל אחד מכם, ואני רוצה באמת כמה שאלות לסיום, כדי שהצופים שלנו בבית יוכלו להשתכנע כמו שצריך, ולפני שאני ממשיך, אז עוד הפעם אני מדרבן אתכם ומשכנע אתכם, כנסו עכשיו, גם עכשיו אפשר לעשות את זה לאתר, לאפליקציה, תכתבו, תגיבו, אנחנו רוצים לשמוע אתכם. אתם יודעים, שמעתי את שניכם מהצד, אתה יודע מה, דוד, אני רוצה לפנות אליך. אתם טיפה התייחסתם לנושא של הדעות הפוליטיות שיש בתחנה, ואני שואל, מילא תחנה צבאית, אבל תחנה צבאית שמתעסקת בסוגיות פוליטיות, באמירות פוליטיות, שיש לה דעה, שיש לה אג'נדה, זה נחשב, זה נראה לך ראוי, זאת אומרת, נניח שאנחנו הולכים עם הטיעון הזה שאנחנו רוצים איזושהי תחנה לחיילים שתשדר להם דברים, אבל למה להיכנס לפוליטיקה? זה אסור, לא? אני מסכים, אני אישית גם לא מחזיק בדעות שהתחנה הזאת מחזיקה, אני באמת חושב שזה לא ראוי שהתחנה תתייחס לנושאים פוליטיים. אפשר אולי לנסות לפתור את הדבר הזה באמצעות ניהול יותר ישיר של דווקא הממשלה אולי של התחנה או אולי גורם צבאי, למרות זאת שאנחנו שוב לא רוצים להיכנס למצב שגורם צבאי יתעסק בפוליטיקה ותהיה בעצם תחנה כמו צפון קוריאה, אז אני כן מאמין שאולי שווה לווסת איכשהו את התחנה באמצעות אולי שרת התרבות, שתהיה לה יותר סיי בעניין הזה, או שר התרבות כרגע.
כן, ללא ספק. אז אתה אומר, כאילו, לא צריך לסגור את התחנה. אפשר, כאילו, אולי לטפל נקודתית בתופעה הזו של אמירות פוליטיות או של תוכניות פוליטיות. אמירות פוליטיות, תוצאות כספים. אבל עדיין אתה בעד להשאיר את התחנה. רמי, מה דעתך על הנושא הזה? זה צריך אולי לשכנע אותך מה שדוד אמר. זאת אומרת, אם אנחנו מטפלים בסוגיה הזו של הפוליטיקה בתחנה, מוצאים את כל הפוליטיקה מגלי צהל, היית מוכן שהתחנה הזו תישאר? אז אני חושב ש... כלי תקשורת הוא מטבעו יהיה פוליטי, אין באמת דבר כזה של להיות ניטרלי ולשים רגולטור כזה או אחר לא יפתור דבר, כי פשוט הרגולטור הזה, שאם זה במקרה שר, הוא גם בא עם דעה פוליטית, אז הוא כנראה יסנן תכנים שפחות מתאימים לו ויקדם דברים שיותר מתאימים לדעה שלו, לכן זה יהיה פשוט פוליטי מהצד השני, וככלי תקשורת הוא יהיה פוליטי תמיד, אז צריך לנטרל את זה על ידי בידוד התחנה מתוך צהל, שהוא לא יהיה קשור לגוף הזה, שהוא לא יהיה קשור לגוף מדיני. הבנתי אותך, אתה אומר, אנחנו מוציאים מפה פוליטיקה, אבל היא תיכנס אלינו דרך החלון. חברים, אנחנו נכנסים למקטע האחרון של הדיון הזה. 30 שניות אחרונות, הצופים בבית, אני בטוח שחלקם חושבים כך וחלקם חושבים אחרת. בואו ננסה פעם אחרונה למקד אליהם איזשהו מסר. דוד, אנחנו חוזרים אליך 30 שניות אחרונות אל הצופים, לנסות לשכנע אותם עם מסרים חדים, ברורים. בבקשה. אין ספק שגלגלץ... בגלגלץ יש הרבה בעיות, יש בעיות תקציביות, יש בעיות של פוליטיקה, אך בגדול זו התחנה הכי נשמעת בישראל, זו אולי אפילו התחנה שהכי מזוהה עם הישראליות, ואני חושב שבסופו של דבר לסגור אותה כליל או להפריט אותה כרגע, זו תהיה טעות קשה, מכיוון שהתחנה כן מכניסה כספים, כן תחנה מצליחה, כן תחנה נשמעת, ואני חושב שזה רעיון מאוד נחמד שתהיה לחיילים תחנה, תחנה שגם יהיה להם בסי כלשהו, שהם יוכלו... לעשות בפלייליסטים, וזהו. תודה. אני חושב שצריך לתקן את הטעויות ולא לסגור אותה. תודה לך, דוד. אותו הדבר, רמי, 30 שניות אחרונות אל המצלמה, פעם אחת אחרונה לנסות לשכנע. קדימה. אז כמו שאמרתי, אני לא רואה רלוונטיות של תחנת שידורים לגוף ביטחוני, גוף שאמון על שמירת חיי האזרחים, גוף שגם אמור להיות ניטרלי, כמו שאלנו את הסוגיה של פוליטיזציה של התחנה, של כלי תקשורת בכללי. זה גם דבר שעולה הרבה... עולה כסף למדינה ואין לנו זמן, אין לנו פנאי עכשיו להוציא עוד כסף אלא צריך לחסוך, במיוחד בתקופה כמו שלנו, וכמובן שידורי רדיו הם לא כל כך רלוונטיים, ולגבי העניין של תחנה פופולרית, קצת קשה שהיא לא תהיה פופולרית כשהיא אחת משתי התחנות היחידות שאפשר לשמוע בכל הארץ. נהדר רמי, תודה לך, תודה רבה. ותודה גם לך דוד, תודה שהייתם איתנו. וזהו, אנחנו מסיים את הסוגיה הזו וגם את התוכנית, ואתם יודעים, אנחנו עדיין רוצים להמשיך ולשמוע מכם, תכתבו לנו, חברים, תגידו לנו, אתם יודעים מה, אפילו איזה סוגיות אתכם מעניינות ואיזה סוגיות הייתם רוצים לשמוע. אנחנו נביא לכאן אורחים כדי שידברו על הנושאים הללו. אבל עד אז ובינתיים, אנחנו אומרים לכם שלום כאן, מתוכנית העימות בערוץ 20, רחבת בית המשפט העליון, ועד אז תשמרו על עצמכם, תהיו בריאים ולהתראות בינתיים.